ערב טוב, אנחנו הדוח. אז כך, הריגת ילדים פלסטינים מאחדת ישראלים. כך בחר עיתונאי הארץ, יוסי קליין, לסכם את מבצע מגן וחץ בעזה. גילוי נאות, עבדתי לצידו של מר קליין בתקופתי בארץ, ואני מחבב את האיש מאוד, יהודי מקסים יוסי, באמת. אבל לפעמים, כשזה מגיע לדרך בה ישראל מוצאת לנכון להגן על עצמה ברוב חוצפתה, דרכנו, כמו שאומרים, נפרדות. כמיטב המסורת, בארץ לא בזבזו את הפנינים רק על הקורא הישראלי, ופרסמו את המאמר בגרסה האנגלית של העיתון, למען גם הגויים ישכילו, יפנימו, יכניסו טוב טוב לראש שלהם מי כאן הרוצח ומי כאן הנרצח, מי הפושע ומי הקורבן. אגב, האם כשקליין קבע שהריגת פלסטינים מאחדת ישראלים, הוא התכוון לשני החיילים הללו, שבזמן אזעקה הבחינו במצוקתה של אביב דדון, אמא שנסע במכונית יחד עם שני ילדיה, ובמקום לחפש מחסה, רצו להגן על יאיר, בן הארבע, ששכב לבדו על הכביש? אליהם? אמרנה לי, יוסף היקר והמקסים, למה לדעתך דווקא התמונה הזאת הפכה לתמונה הוויראלית ביותר במהלך המבצע? ברשותך, אני אנסה לעזור לך. התשובה היא שבניגוד למה שאתה וחבריי לשעבר בארץ מנסים להנדס בתודעת העולם, הרבה יותר מאשר בתודעה הישראלית אגב, הדבר שמאחד ישראלים יותר מכל הוא לא הריגת פלסטינים בכלל, כי אם דווקא הדאגה לחיי ישראלים. ככה זה אצלנו, יוסי. כשמישהו מאיתנו בסכנת חיים, כשהמוות דופק לנו על הדלת, באותו רגע מופיעות בפתח 3,000 שנות גורל משותף ומזכירות לנו על מה אנחנו בכלל נלחמים כאן וגם מי האויב שהורג בנו, וכמו כן, מי מבין ללב האויב שמטווח אזרחים חפים מפשע ללא הבחנה, לעומת מי שהמציא את המושג בלתי מעורבים. תשאל פלסטיני אגב, אם יש יהודים בלתי מעורבים, הוא ישחק לך פרצוף יוסי, בקול גדול. אגב, בעניין אחד אני מסכים מאוד עם יוסי קליין. יש ישראלים, לא כולם, אבל יש ישראלים, שמחזיקים את תעודת זהות ישראלית כחולה, ואצלם הריגת חפים מפשע אכן מעוררת תחושת ריגוש ואחדות. אל תבכי פלסטין, לא תמות. כן, יופי. יש גם כאלה ששימשו בעבר יועצים של האחי טרוריסט, יאסר ערפאת, האחראי לרציחתם של מאות אזרחים חפים מפשע, ועדיין מרשים לעצמם לקונן על לכתם של חפים מפשע מאש צהל. אם לאירוניה היו חיים של עצמה, היא הייתה בוודאי מתאבדת. ובינינו, יוסי, האם זה באמת משנה לך ולחבריי לשעבר מהארץ שצהל עשה ככל יכולתו כדי למנוע מוות מיותר של פלסטינים חפים מפשע? אגב, אתה מכיר עוד צבא בעולם שנציג שלו משוחח עם האויב כדי לתאם מועד מדויק לפני הפצצה מהאוויר? שים לב לזה. הלו. תראה, מכנה משותף אחד מחבר בין יוסי קליין, החברים מערבה, ומנופפי דגל פלסטין שהפגינו אתמול בקפלן. לא כולם אגב, לא כולם, כשזה מגיע לשמאל, מוכרחים תמיד לסייג באיזה דיסקליימר. לא כולם. אבל אתמול, יום לאחר שנרצחה אינגה אברמיאן, בת ה-80 מרחובות, לא קראתי אפילו לא מאמר אחד בעיתון הארץ על הרג הבלתי מעורבים היהודים, אשר מאחד את הרחוב הפלסטיני. בקטנה, מה שנקרא. כולה אישה יהודייה בת 80. קורבן השלום או משהו. חיפשתי אגב ולא מצאתי ציוץ של אחמד טיבי עם תמונה שוברת לב של האישה הקשישה שלא הספיקה לרוץ למרחב המוגן ונהרגה רק בגלל היותה יהודייה. מוסר כפול? למה כפול? משולש. והנה אגב נועה לנדאו, סגנית עורכת הארץ, גם היא קולגה לשעבר, ששיגרה לפני מספר ימים את הציוץ הבא. ישראל הרגה 10 חפים מפשע, בהם ילדים קטנים בידיעת ובאישור הדרגים הבכירים ביותר, ולצורכי הוצאה להורג ללא משפט מטעמי ענישה והרתעה. לכך שרצח ילדים יהודים כמו יעקב ואשר פלאי, או הלל ויגל יניב ושם יקום דמם פחות מזעזע את נועה, אנחנו כבר התרגלנו לעניין הזה, אבל מסתבר שגם אצל נועה, מישהו במזרונות הארץ נתפסת אגב כמועמדת המובילה להיות העורכת הבאה של העיתון, הטקסטים הם שילוב בין פוזה לפוזיציה, ואני לא קטנוני. אני רק מצטט. ב-7 לאוגוסט 2022, לפני 9 חודשים, ביום שבו נהרגו בעזה 16 אזרחים לא מעורבים, ביניהם גם ילדים, כתבה אותה נועה לנדאו את הדברים הבאים. למרות התחושה שהממשלות השינוי ממשיכות לספק לנו עוד ועוד מאותו דבר, משהו בכל זאת משתנה בזרמי העומק.
ישראל מאמצת ומחזקת את התפיסה שהחמאס הוא המבוגר האחראי ברצועה, אל מול הג'יהאד האיסלאמי, הפלג הסורר, האלים, שלמעשה הוא סוג של אויב משותף. מה ההבדל, תשאלו? מדוע באוגוסט נועה פרגנה לממשלה שהרגה ילדים חפים מפשע, ואילו כעת היא מזדעזעת מממשלה ישראלית אחרת שהורגת ילדים חפים מפשע? ונועה כמובן לא לבד, גם אורי משגב, אותו אורי משגב מהארץ, בחר באוגוסט להתפייט על הריגת חפים מפשע גם הוא, וכעת במאי לנזוף בטייסי צה"ל על שלא סירבו פקודה. התשובה לעניין פשוטה, בחודש מאי ממשלת ביבי הקיצונית הרגה ילדים פלסטינים, ובחודש אוגוסט ממשלת הריפוי והשינוי המתונה והנכונה של בנט ולפיד הרגה ילדים פלסטינים. מבצע עלות השחר החזיר לישראל את היוזמה, החזיר את ההרתעה הישראלית, כל המטרות הושגו. כל הצמרת הצבאית של הג'יהאד האסלאמי בעזה סוכלה תוך 3 ימים. במהלך כל המבצע נעשה מאמץ מיוחד למנוע פגיעה בבלתי מעורבים. מדינת ישראל לא תתנצל על כך שהיא מגינה על תושביה תוך שימוש בכוח. לא, היא לא תתנצל, נכון? טוב, זה היה באוגוסט, ואילו במאי הכל השתנה, כי אתם, צופים יקרים, חייבים לזכור תמיד מי כאן האויב האמיתי, ביבי וחבורתו. ולמי שיש ספקות, המחזאי שמואל הספרי, כאן כדי לתת בהם סימנים. שימו לב, האויבים האמיתיים שלי הם סמוטריץ', לוין, רוטמן וביבי. לא הג'יהאד ולא החמאס. ואם אתם רוצים את זה בשפה מעט יותר ישירה וברורה, נעבור לעיתונאי לשעבר יגאל סרנה, שאלה לפני 4 ימים את הפוסט הבא. אני חוזר על בקשתי בעבר ממפקדי עזה, נהגו כמונו הישראלים באומץ וביושר. פיגעו רק בראשי הנחש ובמשפחתם, לא בחפים מפשע. הסתה לרצח ראש הממשלה? מה פתאום? מדובר בביטוי נוסף לחופש הביטוי. גם כאן, מנחילי מורשת רבין הם הראשונים לקרוא לרצח ראש ממשלה, אבל בקטנה, באמת, אנחנו ממש מתורגלים בנועל כאמור. אגב, העיוות המוסרי הזה מזכיר לי את ימי המרד הערבי בשנות ה-30 של המאה הקודמת. הסכסוך אותו סכסוך, והטרור הערבי אותו טרור ערבי. הדבר היחיד שהשתנה זה השמאל. והוא מאמר בזמנו מנהיגה המיתולוגי של מפלגת העבודה, ברל כצנלסון, לאותם טהרנים שהתייצבו גם אז לצד הרצחנות הערבית. היש עם בעמים אשר מבניו הגיעו לידי סילוף כזה, סילוף שכלי ונפשי, שכל מה שעושה עמם, כל יצירתו וכל יסוריו הם בזויים וסנויים, וכל יצוריו הם בזויים וסנויים, וכל מה שעושה אויב עמם, כל שוד וכל רצח וכל אונס, ממלא את ליבם רגש הערצה והתמכרות. כן, ברל כצנלסון ישב בתוך עמו, וזה העם, וזה מה יש, ועם זה ננצח. ואם לא ננצח, לפחות נמות בתור רוצחים, בדיוק כמו אינגה אברמיאן, בת ה-80.